דבר אחד הרב, אפשר לאכול חמץ בשבת שאחרי שביעי של פסח? אפשר כבר לאכול ביסלי במבות מהמחור? גם השנה זה יוצא שישי שבת. אפשר הרב, אפשר לאכול, אפשר להכין אורז אפשר להכין אורז לשבת? הוא רוצה אורז, מסכן, כל השבוע הוא לא אכל אורז. היה רגיל עד שחבת גיירה אותו, היה אוכל אורז בפסח. עכשיו התגייר, צריך לאכול זה. עשו אותו מאשכנזי, עשו אותו ספרדי. וקטניות גם כן. יש אנשים שלא יכולים. אורז. מה, אי אפשר בלי בה, מה? נו, מותר או לא? הכל מותר. תקנים של פסח? אז אני אגדיר, לא, זה משהו מעניין שהוא לשיטת... יאללה, לאט, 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 חבר'ה. אז קודם כל, לגבי הכנה לפני החג של שביעי של פסח, זה הולך שביעי של פסח ושבת. לפני החג השביעי של פסח אני רוצה להכין, לא יודע, כופתאות מקמח מצה. אני רוצה להכין, לא יודע, מה עוד אפשר לעשות שם? אנשים עושים איזה עסק, עושים עוגות, מה הם עושים שם מקמח מצה? עושים משהו. אוקיי. או השאלה הגדולה של החבדניקים, תעשייתי. אפשר קוקה קולה באיך שרב לנדו לאכול בשבת שאחרי? אפשר? זה חלק מהשאלות. אז ככה, מותר לך להכין לפני החג גם שרויה בכלים מיוחדים, מותר לך להכין גם אורז בשביל השבת שאחרי זה. כלים, כלי פסח, אל תערבב אותם עם הכלים, תשתמש בשביעי של פסח, כי שביעי של פסח זה עדיין פסח. אז אתה כאשכנזי, לא אוכל קטניות הרי בשביעי של פסח, אבל בשבת שלאחריה כן. אז תדאג שהכלי הזה שאתה משתמש בו ישמש רק לקטניות ולא לבישול נוסף לשביעי של פסח, כי זה בעיה. אותו דבר בכלי שבישלת בו את הכופתאות הללו של לשבת שאחרי, אל תשתמש בו לשביעי של פסח כלום. שאלת השאלות היא, שזה באמת אצלי תמיהה גדולה, האם מותר לי ביום טוב לבשל, לאפות, שרויה בשביל שבת שאחרי זה? האם מותר לי ביום טוב להכין אורז בשביל השבת שלאחרי זה? מה הבעיה? מה הבעיה? כי אני לא אוכל את זה. כתוב שאני לא אוכל את זה, אז איך אתה עושה את זה ביום טוב? מישהו אחר שחי שלי יכול לאכול אצלי. אז אני אגיד לך משהו מעניין, משהו מעניין שנראה לי שבזה תפסתי את המנחת יצחק. הוא כותב, שרויה ביום טוב אתה יכול לבשל, כי שרויה זה רק עידור. ויכול להיות שיבוא לך אורח שכן. אבל, תראה מה זה העדה החרדית, תראה מה זה אשכנזים. אבל, לקטניות, שזה אסור מעיקר הדין לאשכנזים, הוא משתמש בערך בלשון הזאת, אין מצב, אי ספרדי יכול לבוא לך לאכול, אין מצב. אז אני שואל בשתיים, קודם כל, למה אתה אומר שאין מצב? יבוא ספרדי וירצה לאכול מהקטניות שלך. השאלה השנייה, זה פשוט שאלה קטנה, קטנה, קטנה. הוא אמר שזה אסור מעיקר הדין, ולכן הוא עושה הבדל בין... אבל אדמור הזקן כותב בסימן תף נון ג' סעיף A, שקטניות בפסח זה חומרה באלמה. זה לא עיקר הדין. אז למה אני לא יכול לעשות את זה בתוך יום טוב בשביל שבת שאחרי? הרי גם ביום טוב היה מותר לי לאכול את זה מעיקר הדין. זה רק חומרה באלמה. אז מה? אז לכן, לעניות דעתי, מי שירצה ביום טוב לבשל קטניות לשבת, יהיה מותר לו. מי שירצה להכין בשביל שבת שלאחרי, ירצה להכין זה, גם כן יהיה מותר לו. זה וזה יהיו מותרים. עכשיו השאלה היא... מה קורה עם הכלי הזה? הכלי הזה, אז גם זה אני הולך להגיד לכם משהו שאני לא מבין. בנוגע לכלי שבישלנו איתו את הכופתאות, זה מוסכם על כולם בחב"ד, שלא צריך להכשיר אותו אחרי פסח, כי עובר כמעט שנה שלמה, לא צריך להכשיר אותו. בנוגע לכלי של הקטניות, פה כבר אומרים אתה צריך להכשיר אותו אחרי פסח. אם אתה רוצה להשתמש בו בשנה הבאה, פה אתה צריך להכשיר אותו. ככה אמר לי הרב לנדו, זה צריך להכשיר. זה חומרה רק. כן, אבל למה? זה חומרה באלמה. שנה שלמה על חומרה באלמה. נו, מה אני אגיד לכם? הקטניות הכניסו את האשכנזים למתח גבוה.
אבל יש בזה רמז על פי קבלה. יש מאבא של הרבי שהוא כותב שעל פי קבלה הקטניות הן חמץ גמור על פי קבלה. זאת אומרת, אין מצב שהקטניות באחרית הימים השתנו. אדמור זקן כתב את זה על פי הניגלה, על פי השולחן ערוך. הוא אומר, על פי קבלה אין מצב. איזה יופי. אגב, הספרדים יש להם קבלה, הספרדים קובלים? אני לא יודע, אני לא הצלחתי למצוא על מה הוא בונה את זה, אני רק ראיתי שככה הוא כותב. והוא טוען שגם לעתיד לבוא, יש כאלה שאומרים שלעתיד לבוא יימנו ויגמרו, הוא אומר, לעתיד לבוא כולם לא יאכלו קטניות. ככה הוא כותב, כן. הרב, אני קורא שהשנה שעברה דיברנו לספר, הייתה אותה קביעות, אני חושב שהרב מדוע לספר את זה. אתה יודע, יש שינויים? הנה, עכשיו אני עושה לך את השינויים. מה אתה רוצה? אתה רוצה שזה יהיה ככה? כולם לא יאכלו לך. ככה יוצא מהדברים שלו, כן. מה זה תחינה? זה רק כאילו כקטניות. רק קטניות, כן. אגב, כל המוצרים התחיל האור הזה, מה? זה קשה לתת לך כבר, שככה תתבסס, לא זה היה מגיע. כן. כן, אז אתה לא חייב... ועכשיו השאלה היא, אבל אנשים אומרים, כל טוב ויפה הרב, אבל מה עם הבייגלה והקרמבו והדברים הטובים? במחירת חמץ. שנמצאים במחירת חמץ? זה בעייתי. זה לא בעייתי, גם זה אפשר להקל, כיוון. שאומנם אנחנו אומרים אין מוקצה לחצי שבת, אבל הכלל אין מוקצה לחצי שבת זה לאותה שבת, לא ליום שלאחרי זה. אז כיוון שביום טוב אומנם זה היה אסור, אסור לגעת בחמץ ביום טוב ששביעי של פסח, אבל ביום שלאחריו אנחנו יכול נוכל להשתמש. בקיצור, הכל מותר. כן. למה אתה לא אומר את זה ככה על כל דבר? אה? הכל מותר. אתה רואה איך מדבר פה המקובל של דעת? לכל דבר יצא. ולמצוא לנו ככה. מותק, זה קלאסיק מה שאתה אומר, כן. דור, דור שלנו, כן. בשבת עדיין מתקלים בכלים שזה, לא יודע, בשבת... ברור שאני לא ממליץ, אני לא ממליץ לעשות את כל מה שאמרתי, אני לא ממליץ, כי אנחנו יכולים עם ההוגיה הזאת, להכניס בכלים של פסח, ואנחנו עושים בעיות. שם צד, אני אומר, נשתמש בשבת בקטניות ובשפויה, אז הקטניות צריך להכשיר את הכלים האלה, או... זה מה שאני אומר לך, אני אומר לך, הרב לנדו אומר שכן, והשרויה לא. גם מה שהשתמשת בשבת, לא מי שהשתמשת ביום טוב. אתה דיברת על מה שניחנתי. לא, אני דיברתי על שני דברים, אליהו, לא הבנת אותי. אמרתי, האם מותר לי לבשל קטניות ביום טוב, זו שאלה אחת. התשובה היא כן. ואם בישלת? ובישלתי בלי קשר, אתה רוצה להשתמש בכלי הזה שנה הבאה? כן. צריך להכשיר אותו. נדבר אבל את דיברת ביום טוב. כן, זה נראה לי קצת קשה מה שהוא אומר, אה? אתה דיברת על כלי שבישלת לא ביום טוב. לא, גם אם הייתי מבשל בו בערב חג. בסדר, אבל זה אחרי, אתה בשבת. השתמשתי בו בשבת, גם על זה אתה תגיד שצריך להכשיר. מה פירוש? מה זה השתמשתי בו? בחם? בטח שאני אצטרך להכשיר. בקיצור, ארבס. לדעתו, כן. ארבס לשלום זוכר. אז בכלים חד פעמים תשתמש. נגמר פסח, לא נגמר פסח. מה נגמר פסח? בשבת. אתה רוצה, עכשיו אני רק מבין את השאלה שלך. אסיר, בסדר, נכון. הכלים הללו בשבת לא נאסרים, בסדר. אבל אם הכלים של פסח ושמת את זה בחום, אז הם קיבלו קטניות. כן, זה מה שאני שואל. מה זה משנה מתי הוא קיבל? אם הוא קיבל אפילו ביום חול, שנשאר עם אותו שנה, לקחת כלי של פסח והפית בו עוגה. מה, אתה לא צריך להכשיר אותו לפני פסח? זה אומר שאין בכל זאת, שנה ואין זה חם. כן, אני אומר לך, אני לא מבין את החומרה הזאת, לא מבין. אז פה גם כמו שתמושל, אם עשיתי את חינה ואין 24 שעות בכלי, אז עכשיו... כן. תעשה בתוך הכלי שלו, ולא תצטרך לעשות. טוב, חבר'ה, אני רוצה לשאול אתכם שאלה לליל הסדר.